המשפט שורפים את המדינה הוא כנראה נכון רק בחלקו, אז אני נורא מבקש שזה... למעלה מ-50% הצתות מכוונות. בסדר, שהן איומות ונוראות אם אכן יוכח כך. ויש גם מפגעי טבע. מילה אחת, עוד מילה אחת, מתי יחזור החשמל לנורמליזציה בעיניך? כמה זמן זה ייקח? קודם כל בוא נראה מה יהיה היום. אנחנו עדיין במצב חירום חברת החשמל עד יום ראשון. אנחנו שומעים על עוד שריפות שיש. לגבי חיפה, זה ברגע שיתנו לנו את האישור מהכבאות.